לכולם. אני משה דניאל שלמה בוריסוב, ארגון בחגבי הסלע יוצא למבצע עולמי של קדושים תהיו, להגנה ולשמירה של עם ישראל, ולביטול הגזרות הקשות מעם ישראל, ולהחשת הגאולה ברחמים בעזרת השם. עכשיו, איך אנחנו באמת מגיעים לגאולה? איך אנחנו מגיעים לתקופה הזאת של אני רוצה להחיש את הגאולה? מה אנחנו אמורים לעשות? חברים יקרים, בעיקר מה שמעכב את הגאולה, בעיקר זה המעשים שלי עם עצמי. כשאני מעליב מישהו, מקלל מישהו, כשאנחנו היהודים מוצאים דברים רעים מהפה שלנו, אנחנו נותנים לכוח הזה כוח לסית רעך. ולגברים יקרים, אני מבקש מכם, חברים יקרים, הגיע הזמן, אתם גברים, תהיו גברים. שמרו על הזרע. הזרע הזה פוגם ביסוד העולם. העולם בזעזוע. כוכב יעקב מפרק את כל העולם. כוכב יעקב מפרק את כל העולם, וזה בגלל הזרע לבטלה שלנו. צריכים להבין שהעולם הזה תלוי במעשים שלנו. ההסבר הוא פה מאוד פשוט. למה לא מוצאים זרע לבטלה? כי הזרע בא מהשכל. אנחנו מייצרים, כשאנחנו מוציאים את הזרע לבטלה, לא למטרת לא למטרת קודש, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, אנחנו מזיקים לעולם, לבריאה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אנחנו אמורים לקיים את העולם. את העולם אנחנו מקיימים על ידי התורה. המצוות שניתנו לנו בתורה זה דבר מאוד מאוד אדיר. זה פשוט מסלול, דרך חיים שניתן לנו, בכדי שנוכל לחיות נכון בעולם הזה. אנחנו צריכים לבחור האם אנחנו בוחרים בטוב, ברע, בחיים או במוות. הבחירה היא בידיים שלנו. אז תבחרו נכון, בואו להחיש את הגאולה, בואו נעשה טוב, בואו ניקח את החיים שלנו צעד אחד קדימה. נשמור על הלשון שלנו, נשמור על הזרע שלנו. נשים יקרות, בנות בנות ישראל, שמרו על הצניעות, תעזרו לגברים לשמור על המחשבה שלהם טהורה. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולנו, שנזכה למלכות שמיים, למלכות דוד, בית מקדש, לגאולה ברחמים, ברוך ה' לעולם. אמן ואמן. מפני נוצר